ومتى دخلت كفوة ומתה דוחות קבוע ושמים ומניחים 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5,
ג'וני דה פארק. איזה שירות? כאילו בפנים. מה? אתה לא חמשי תגידי. אל תציגו אותה. גדול, יופי. חיים, חיים, חיים. אני עסוק מאוד. תגיד לי מה זה זה? אתה לא נורמלי? אתה לא נורמלי? רגע, אופי תגיע. אני תושבת תל אביב, ואתם מתלי לי את הדוחות. ומה זה השירות הזה שאת לא מתייחסת אליי בזמנתיקה לסיגריה? איזה שירות! יאללה, זריקי. איזה שירות!